אז ברוכים הבאים לעילות, הפועל פתח תקווה היום בתלבושת השחורה. אנחנו לא רואים, לא זוכר את הפועל פתח תקווה כבר הרבה זמן בתלבושת שחורה, לפחות לא אני. נצרת בתלבושת הירוקה, הולך להיות כאן מאוד מאוד מעניין. אנחנו רוצים גול במשחק הזה, תתחשבו בנו, רם לוי, פלג. הכדור מוקשת הרחבה לשתיים, שמש! 1-0 לפתח תקווה! 1-0 לפתח תקווה! כאן פעילות! תקשיבו לקהל! הם הגיעו מסירקין! הם הגיעו מהם המושבות! הם מכירים כל פינה בפתח תקווה! רגע, הנה הזדמנות לעוד אחד! בחוץ! דוידוב, אין נבדל, אין נבדל, ויש את רז שטיין. מחכה להצטרפות לרבינוביץ'. כן! כדור עונשין. פתח תקווה יכולה לעשות את השני שלה. הנה שטיין, הנה! הנה השני לפתח תקווה! תשמעו את הקהל! אלפה ממדו מאבד, עכשיו יהיה פה כרטיס. וגם כרטיס אדום, אנס דבור, זה היה באוויר. אנחנו אמרנו לכם שכרטיס אדום מרחף כאן. שחקנים של נצרת חמים על השופט, חמים על הפנדל שלא היה. ועוד התקפה של פתח תקווה. פרץ, פרץ, פרץ. איפה המסירה לזיקרי? הנה המסירה לזיקרי! הוא אומר, עם שני החלוצים הקודמים שהיו פה כבשו, גם אני רוצה! ופתח תקווה משלימה פה שלישייה! האוהדים יחזרו שמחים, עם לב גדול ושמח חזרה לפתח תקווה. פתח תקווה 3, נצרת 0. וזהו.